מלאכת מעבד, ואחר כך על מלאכת מסרטט. הרי אנחנו צריכים להקיף את כל ההלכות, אז אין מצב, הכל צריך להקיף. אז נקודה ראשונה. יש לי דג. דג, לקחו לפני שבת דג, אפו את הדג הזה כמו שהוא ככה, בתנור. הדג מריח מצוין, הכל טוב. לצורך העניין, מדובר במוש ציני, אין בעיות של תולעים, הכל בסדר. יש פה בעיה אחת, שהקסקסים שלו עליו. האם מותר לי להסיר קסקסים מאור של דג בשבת או ביום טוב? אומרת הגמרא במסכת שבת בדף עין ד' שאסור לי לתלוש נוצות מעוף, עוף לא חי, עוף מת, עוף מבושל, אסור לי לתלוש את הנוצות שלו, משום מלאכת ממחק. את ההלכה הזאת פוסק הרמב״ם, את ההלכה הזאת פוסק חיי האדם. תגידו לי מה ההבדל בין קסקסים לבין נוצות. מה זה קסקס? זה הנוצה, שעל האור. מה ההבדל? אני רוצה את האור חלק. אני רוצה לחלק אותו יפה לאנשים. עם האור, הכל ככה, אני שף מדופלם. אתה מכתוב שם משהו? לא, מדרבנן אסרו גם על האור, בלי קשר אם אני הולך את זה. ממחק מחליק. מחליק את האור. איפה היו מחליקים במשכן את האור? היו אורות של תחשים שהיו מחכים אותם, מורידים מהם את השערות, מורידים מהם כל הורדה של שערות, יש בה איסור של ממחק, מעבר לתולש. אז זה דבר שגם ביום טוב שמותר לך לעשות דג, לבשל מותר לך, אבל לא יתירו איסור ממחק ביום טוב. אז את הקסקסים האלה אתה לא יכול להוריד, קסקסים כאלה מורידים לפני יום טוב. זה הלכה אחת, אני יודע שזה הזוי, זה לא, אתם לא נתקלים בזה כל הזמן, אבל זה, נפלתי על זה היום. לא יודע. אמרתי, אני צריך לדבר משהו על ממחק שלא דיברתי פעם, זה. היום אתה לא יכול לפנות דג כזה. היום אין דג כזה, אבל איך אומרים, יש פה חבר'ה שנוסעים בכל העולם וזה, ויש סין וכאלה, זה הכל, יכול להיות. עוד משהו אחד הזוי. את האור מותר לקלוף, זה לא ממחק. הממחק זה מה שגודל על האור. חבר'ה, יש לי חתיכת אור בבית, אור של בהמה. האם מותר לי להכניס אותה בתוך מים בשבת? תהליך העיבוד של האור זה ההכנסה במים, ואחרי ההכנסה במים נותנים לו להיות בסיד. האם זה נקרא מעבד, שאני מכניס את האור במים והמים מרקחים אותו? אז זהו, אני נפלתי על רעיון כזה, אחר כך מצאתי שניים גדולים, אחד הנודע ביהודה ואחד עוד אחד שאני לא זוכר אותו, בית זבול משהו, שאומרים את הרעיון הזה. המים זה לא עיבוד, המים מרקחים כדי שהעיבוד יוכל להיעשות טוב. עיבוד זה סיד, עיבוד זה לא מים. מותר לשים במים, זו שאלה הזויה, גם כן לא מצויה אצלכם, ואני עובר לדבר שהוא יותר מצוי. אבל זה ההכנה, מותר להכין? לא, לא, זה, ההכנה זה בטוח שיהיה אסור. לא מדברים מצד ההכנה, מדברים, האם אחרי כל העבירות שהוא עשה, כשהוא הכניס למים, האם בדין של מעלה, אני אגיד לכם למה אני אומר את זה, כי כשצדיק נפטר, אתם לא שייכים לפטירה בכלל, כי אתם חיים נצחים. אבל אתם צריכים לדעת איך היה בעם ישראל בעבר, זה גם היה חשוב. כל צדיק שנפטר בשנה הראשונה של הפטירה שלו, היו מושיבים אותו בבית דין של מעלה, ובבית דין של מעלה הוא היה שופט את הנידונים שהיו מגיעים באותה שנה לבית דין של מעלה. למה בחרו צדיק? כי צדיק לא הולך לגיהנום. ולמה בחרו בשנה הראשונה דווקא? כי הוא עדיין מכיר את החייזו דאי אלמה, הוא מכיר עדיין את העולם. אז מספרים שהיה אחד שקראו אותו רבי מיכל למזלוטשוב, מסתם שמעתם אותו, ושהוא הסתלק לבית עולמו, אז שם אותו בבית דין של מעלה. אבל מכיוון שהוא היה הצדיק כזה שמעולם לא פגם את בריתו, ונדמה לי שזה היה 36 דורות קודם, בן אחרי בן אחרי בן אחרי בן שלא פגמו אף פעם את בריתם, אז כשהושיבו אותו בבית דין של מעלה, היה חבל על הזמן, הבן אדם שם נופף אנשים לגיהנום אחד אחרי השני,
משום שהוא נחרד לסיפורים שהוא שמע, הוא לא הכיר את העניין בכלל. אז זהו, ואז כל הצדיקים למטה, מהר מהר התאספו באספה אחת, להעיף אותו מבין של מעלה כמה שיותר מהר. סליקו אותו משם, כי הוא לא, הוא לא נמצא, הוא לא מכיר את העולם. אז למה אני אומר לכם עכשיו עם הזה? אתם לא שייכים לזה, אבל בכלל שתדעו, אתה צריך לדעת איך לשפוט את האדם, הוא עשה מסרטט, הוא עשה זה, הוא עשה זה, מה בדיוק הוא עשה? בשביל זה אנחנו לומדים גם דברים שהם דרוש וקבל שכר. עכשיו השאלה ככה, יש לי עוף, עוף מבושל, יש לו אור מעליו, חכם שמעון, תקשיב, יש לי אור, אני יכול למלוח את האור הזה לפני שאני אוכל, אני אוהב לאכול עוף עם אור, מותר לי למלוח עם מלח את האור של העוף הזה, עוף מבושל. זה דרך מלכה. תגיד לי, מותר לי לקחת את התרנגולת הזאת ולשים עליה מלח בשבת? לא, מתה. על האור, מותר לי לשים מלח בשבת? איך קוראים לזה? קוראים לזה מעבד. אני מעבד את האור, שמתי עליו מלח. אני אוכל אחר כך את העוף הזה גם כן, אני אוכל אותו. עכשיו אתה פועל פעולה במסאז', זה מחמם, המלח, הוציא דם, פה זה מבושל כבר. אדמו"ר הזקן כותב, זה דבר מעניין, הוא כותב שמהתורה אין עיבוד באוכלים, אבל אנחנו יודעים שיש. הוא אומר, מה שיש זה מדרבנן, לא מהתורה. וגם זה יש בבשר חי דווקא, בבשר חי. אבל בשר מבושל, מדיוק לשונו, משמע שלא, אין עיבוד בבשר מבושל, יש עיבוד בבשר חי. אומר צוט השולחן, וזה החידוש היפה שלו, הוא אומר אור אחרי שהוא יתבשל, זה כבר לא אור, זה בשר. זה בשר, זה אוכלים אותו, זה לא... לא, אני רוצה למלוח בשביל לאבד אותו, זה משהו אחר. עכשיו, דבר הכי הכי מצחיק, עיבוד קיים רק באור, או שעיבוד קיים... אם אני לוקח למשל חתיכת נייר, כמו שהחבר'ה אוהבים שיש להם מצבים, לוקחים חתיכת נייר, ממוללים אותו קדימה אחורה, קדימה אחורה, מותחים אותו לכאן, כמו נייר כזה, אה? לא פלסטלין, נייר. אני משחק עם הנייר קדימה אחורה וזה, מסדר אותו, זה, יש בו איסור ממחק או לא? באחד, ראיתי שכתב, מה ממחק זה רק באורות? אני מצאתי שניים, אחד מהראשונים, המאירי בפירוש שלו על מסכת ביצה, ומצאתי אחד המפרשים על הרמב״ם שנקרא אורה ושמחה. ספר שנקרא אורה ושמחה. זה אחד מהקדמונים. והוא טוען בצורה מפורשת, יש מעבד, מה זה מעבד? מרכך. יש מעבד גם בדברים שהם לא אור. אז לכן, לא משחקים בניירות ולא מותחים אותם קדימה ואחורה בשבת. זהו. כל דבר שיש פה עיבוד, אז הוא מאבד. לא, כי במשכן, איפה היה העיבוד? באורות התחשים. אז בסדר, אני מסכים, אבל זה לא היה פשוט. אחר כך ראיתי אחד מהקדמונים שכתב, מישהו שאל אותו, אז זה, אבל זה לא היה בדיוק במשכן, זה כן היה בדיוק במשכן. תשמע, זה בשבילך, חכם שמעון. הוא אומר, תפסיקו לשאול אותי שאלות על המלאכות ומה שהיה במשכן. אין בזה כללים. זה מה שנמסר כן, מה שנמסר לא, אבל אני לא יכול לבוא ולהגיד לך, אם זה לא היה בדיוק במשכן, אז ב-100% לא? לא יודע. אין בזה, אתה יודע... לא, אפילו נמסר לנו, אבל לבוא ולהגיד שמשהו שדומה לזה לא, או משהו שדומה לזה כן, זה לא פשוט. רק מה שנאמר ב... קדמונים. עכשיו דבר שמצוי. איך הרב אסר את העניין של הנייר? אני לא אסרתי, אני אמרתי שהקדמונים כתבו כך. אבל יש מעבד אפילו באוכלים. כן. יש מעבד אפילו באוכלים, אני לוקח דג מליח ואני שם אותו... נכון, יש מעבד באוכלים, זה דרבנן, נכון. אז כל שכן. אז זה בסדר, אתה עושה כל שכן. אני אשלח אותך להתווכח עם ההוא שאמר שאי אפשר ללמוד מדבר לדבר. חבר'ה, יש לי... יש לי נעל חדשה שאיך אומרים, האור שם מדי קשיח במקום מסוים ואני רוצה קצת עם האצבעות ככה כופף אותו. אתם יודעים, לפעמים כשאתה הולך בנעל חדשה זה מעיף לך את האצבעות, נעל מאור או מעבד.
אתה רוצה קצת ככה להגמיש אותה בשבת. זה מותר לעשות את זה בשבת? אסור לעשות את זה בשבת. זה איסור מעבד. כך כותב הרמב״ם בהלכות שבת פרק י"א הלכה ו' ועוד. זה בעיה. יש אנשים ששומרים על הנעל שלהם שתהיה ככה דקורטיבית כזאת, לא יודע איך להגיד. הם מכניסים כזה משהו, אימם, אימם כזה. אימם כזה. אימם. אימם. לא, יש אימם אצל המוסלמים. זה כהן דת. אה? כן, כן. אימם. בקיצור, יש כזה דפוס שמכניסים בתוך הנעל, האם מותר לי לשים את הדפוס הזה בשבת כדי להשאיר את הנעל שלי ככה על העניין? למה לא? כן, לא. למה לא? בונה. אז אתם רואים שאתם חסידים. אתם לא מבינים בנעליים. יש כאלה ששמים את האימם הזה כדי להרחיב נעל. להרחיב. יש כאלה ששמים את הנעל הזה אחרי שהנעל נרטבה כעוגן, כשמחר בבוקר היא לא תתכווץ, הם כבר שמים לפני זה, כדי שהוא ישמור על הזה. ויש כאלה סתם בשביל הקטע שמים אותו, כדי שזה יישאר יפה. אז אלה שעושים את זה בשביל יפה, מותר. אלה שעושים את זה כדי שלא יתכווץ, זה כבר בעיה. אלה שעושים את זה כדי שיתרחב, זה בעיה שבבעיות. השאלה, של מה אתה שם? איפה הכוונה שלך? אלה שעושים את זה כשהאדמה נרטבה, זה סוחק? באו אין שחיטה. בונה, יש בזה בעיה? לא. זה לא בעניין שיש בו קיום. הוא הולך להוציא את זה מרב בוקר. מה בגלל? לא, אתה בונה את הנעל. אתה לא בונה את הנעל, כן. אני חושב שזה כלל כלשהו בכוונה, הרי יש דברים שאפילו שאתה... אם אתה מתכוון למשהו אסור לך, יש דברים שאתה מתכוון, כמו שהוא אמר לגבי ההתמנה. כן. אפילו שאתה יודע שזה בשביל התמנה... לא, לא, כי זה שם היה גזירה דרבנן, אז גזרו איפה שזה ברור, איפה שזה לא ברור, לא גזרו. אבל בזה, זה תלוי בכוונה שלך. מה אתה רוצה שיהיה? חבר'ה, האם מותר לי להכניס מלפפון בתוך כלי של מים בלי חומץ, בלי כלום? במילים אחרות, האם מותר לי לכבוש פירות, ירקות בשבת, לא בחומר כובש, במים? אז מה כובש בזה הרב? מה כובש? זה מכבס אולי. חבר'ה, לא למדנו ביורי דעה, לא למדנו ביורי דעה שכשיש לך דבר ששעה 24 שעות, אז את קרה, חוץ מזה, שבתחילת השיעור, אם אתם זוכרים, אז הרב גיא דיבר על השועית שלו, אתם זוכרים? השועית שלו שמתנפחת במים וזה, אז המים כן עושים משהו לפירות והירקות. אבל לא מדמים מזה לזה. אז נכון שמלפפון חמוץ לא יהיה לך מזה. אבל יכול להיות לך מלפפון מבושל. מלפפון ים, יבון... הקורא שם זה לא הקורא שם. הרב, אנשים שכחו שפשוט במים יש מינרלים, יש מלחים, בכמות קטנה. טוב, לא כולם מדענים. אישה קרה איטית, אבל נוצר. חבר'ה, אני רק מעורר את תשומת לבכם. אולי אפשר לחלק בין דברים שבשבילהם זה מועיל בצורה... יש בזה צורך. יא חביבי, תכניס תפוח אדמה במים. הוא ישאה שם הזמן, תוכל לאכול אותו. הכובד של שבת זה לא הכובד של איסור בטר. זה שני דברים שונים. זה נכון. יש כזה אמרה, זה נכון. יש הבדל בין כבישה של כבוש כמבושה לבין... אבל כיוון שמים הם כן יוצרים איזושהי כבישה, נחלקו הפוסקים האם מותר לי להכניס במטרה שזה יהיה שם 24 שעות. זה שמן. שמן זה כבר יותר בעייתי בכבישה. אז כיוון שזה מחלוקת, אל תכניסו מלפפונים בתוך מים בשבת. לקחת מלפפונים רגילים. במטרה שהם יהיו שם 24 שעות. מלפפונים חיים, ולשים אותם במיץ של הפחית הזאת של מלפפונים חמוצים. זה עם מלח, זה כבישה. זה עם מלח כבר. אבל פחות, אני לא מתכוון לשים את זה 24 שעות.
וזה שעתיים רק כדי שיספוג קצת מהחמיצות שלה. אם הם כבר היו שם... מה? הם היו שם. לא, לא עכשיו בשבת שם אותם כדי שקצת יספגו. אז זה עשו... זה עשו בעמותה. זה עשו. אבל עכשיו אנחנו נראה עוד מעט סמוך הסעודה מה אפשר, עוד רגע אנחנו נראה. האם מותר לי למלוח מלפפונים לפני הסעודה? יש לי חתיכות גדולות של מלפפונים, אנחנו לוקחים ככה, אוכלים אותם ככה, בצורה מסודרת. האם מותר לי לבזוק עם מלח, עם מלחייה לפני זה? אומר אדמו"ר הזקן בסימן שין חף א', וזו תשובה גם לשאלה שלך, שין חף א', סעיף ד', אומר אדמו"ר הזקן, אין היתר למלוח שתי חתיכות ביחד. חתיכה, חתיכה. לשים ובפה, לשים ובפה. זה מה שמותר. גם אתה. אתה רוצה לקחת חתיכת עגבניה, לטבול ולהכניס, לטבול ולהכניס. אבל לא לשים לפניך שתיים. סלט. אז מה עושים עם הסלט? שמים שמן. עוד רגע אני אגיע לסלט. שמן מרתף. אתם יודעים שביורה דעה יש דעה שאומרת שכשאין מלח אפשר למלוח את הבשר עם סוכר? גם לסוכר יש עוצמות, ואנחנו מכירים את זה מפירות יבשים. יש לך פירות שהסוכר משמר אותם. ברוסיה, הנה יש לנו עדות חיה. אתה צודק, בתימן היו עושים ככה, אפילו עם בשר היו עושים ככה. לא היה להם קירור. עכשיו השאלה היא, האם מותר לי לשים סוכר במטרה שישמור את הפרי? לאחרי שבת. אפילו בתוך שבת, אבל שישמור. אני שם אותו למשמר. אם זה למשמר, זה העיבוד. אסור לעשות את זה. יש לי סלט, אני רוצה לבזוק עליו פלפל שחור. מותר לי לשים פלפל שחור על הסלט? חצי שעה לפני הזמן שאוכלים. אני דיברתי איתכם על חתיכות מלח קודם, אני רוצה לשים מלח על כמה חתיכות מלפפונים, מה אמרתם לי? שאסור לי למלוח שתי מלפפונים ביחד. אבל באותו רגע של אכילה, אחד אחד, לא שתיים, אחד אחד. אתה יכול לבזוק מלח ולאכול, לבזוק מלח ולאכול, לבזוק מלח ולאכול. פלפל שחור! חכה, המילה סלט לא הזכרתי, תן לי, עוד רגע אני אדבר עליה. חתיכות מלפפונים ועגבניות גדולות, שמונחות יפה, צנון, מונח יפה על הזה, ואני רוצה לשים מלח עליהם ככה. רק רגע, מלח אמרנו שאסור. עכשיו פלפל שחור. הוא לא מאבד, פלפל שחור לא מאבד, הוא מוסיף טעם, אבל הוא לא מוציא מיץ. הוא לא מלח, מותר לשים גם שעה לפני האוכל פלפל שחור. אין אותו בעיה. תלוי מה, תלוי מה. עכשיו אני בא לסלט. לא, כי אני דיברתי עד עכשיו שאני שמתי רק מלח, זה לא בגלל הגודל. זה בגלל ששמנו רק מלח, כי בחתיכות גדולות לא כולם שמים גם שמן. יש כאלה שרוצים רק מלח, אז לכן זו הייתה הדוגמה. עכשיו, מה קורה בסלט? כולם יודעים את זה, שצריכים לשים שמן. כולם יודעים. תגידו לי, בבקשה, מה שמים קודם? את המלח או את השמן? הנה, אתה רואה, יש פה דעות. אז זה נכון, קצות השולחן כותב, לשים קודם שמן, אחר כך מלח. וזה הגיוני, זה הגיוני. זה הגיוני. מה קורה אם עשיתי הפוך? זה הגיוני, כי הוא עוצר את הפעולה שלך. בטח, על המקום. רק רגע, רק רגע, ומה קורה אם בדיעבד עשמתי הפוך? אני יכול לשים שמן אחר כך ולאכול את הסלט הזה או לא? אז אומר חכם שמואל מותר, הוא צודק. עכשיו אני שואל שאלה מתחילה. שמתי סלט רק עם מלח. כבר שעה ככה. אין לי בכלל שמן. מותר לי לאכול את הסלט הזה או לא? הכל, זה לא תפלות בשבת.
רק אם אתה אוכל את כולו. אולי המיץ של העגבניות גרם את זה... בלי עגבניות.